מה אתה, שתהיה בריא? תגיד לי, הוא יש לו תעודת נכות, אני נכה, לא הוא. חבר הכנסת נסים זאב משס ביקר כאוחו של חבר הכנסת יעקב כץ קצלה מהאיחוד הלאומי בגבעת האולפנה בבית אל. זאב צפה לעבר גבעת האולפנה, סייר בשכונה ונפגש עם משפחות השכונה. הוא הדגיש כי לא ייתכן להרוס את הבתים, ויש לשנות בחקיקה את החלטת בייניש ולקבוע שכל עוד לא הוכח שהבעלות פלסטינאית, אין מקום להרוס את המבנים. סתם ככה, זה הכל, זה רואים אחרות, הרב רואים אחרות, כל התורה כולה. בניגוד להחלטת של בייניש, היא עכשיו נתנה תקדים מסוכן מאוד, הפסיקה שלה, שאם המדינה לא אומרת שזה קרקע מדינה, אז זה נקרא קרקע פרטית בפלסטינאית. אנחנו אולי נוכל לשנות בחקיקה, אם יש צורך, שהקרקע, כל עוד שלא הופך שהבעלות היא פלסטינאית, אין מקום להבין. אנחנו קרקע פלסטינאית. ברך בעל הבית, רועי, השם ישמרו וחייהו, כשמו כן, השם רועי, אמנם זה רועי א', אבל רועי לא יחסר, שתמיד יהיה ברכה בבית הזה, ולא יחסר, עד עולמי עולמי. אני רוצה לומר ש... אני קודם כל הופתעתי, אני מכיר בית אל, איזה קילמת אלוקים, איזה שער השמיים, כפשוטו. אתה רואה פה את השכינה, את התורה, את אהבת ארץ ישראל, את הציבור המיוחד שיש פה. אני חושב שמדינת ישראל צריכה להיות גאה שיש לה משפחות כאלה ברמה הזאת, במסירות נפש, שנמצאים פה היום ביישוב הזה, שבסופו... של דבר, המטרה הייתה לא בנייה לשם הרחבה, אלא לשם בניית ארץ ישראל ויישוב ארץ ישראל. ואנשים פה מסכנים חיים כדי לגור במקום הזה, בפרט בתקופה שיש אינתיפאדה, ואנחנו תמיד יודעים שהגלים האלה עולים ויורדים. אני אומר את מה שאמרתי אתמול בכנסת ישראל, שאין זכות להרוס שום בית יהודי באף מקום, באף יישוב, והזכויות שלנו כילדים של ארץ ישראל, היא מעבר לזה שבוודאי תורתנו הקדושה נתנה את ארץ ישראל לעם ישראל, אבל גם אומות העולם מכירים בנושא של הילידים. וילידים זה כל אדם שיש לו זיקה היסטורית לאדמות שבהן נמצאו מקשר. ואני אומר לך, יש אולי מאות אלפים של ילידים, כלומר שקבוצות ברחבי העולם, שנחשבים כילידים. ולכן, אין כמו ההיסטוריה היהודית, בזרקה ההיסטורית של עם ישראל יהודה ושמרון, שזה היה הליבה של ארץ ישראל, אם זה ירושלים, בית מקדשנו, אם זה שילה, שם היה משכן שילה, אם זה כל היישובים בכל ששם אבותינו ואבות אבותינו התיישבו שם לפני אלפי שנה. ולכן, אפילו על פי הצהרת האום, אנחנו יש לנו זכות להישאר במקומותינו, וכל מי שפועל אחרת, אז הוא פועל בניגוד לחוק ובניגוד לאמנה ולהכרזת האום. אז אני אומר, גם לאותם כופרים שלא מאמינים את תורתנו הקדושה, אז יכולים לפחות להתעלות בהצהרת האום, 2007.